שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בהעתקה או יבוא של תוכן מתוך תוכנה חיצונית אל תוך מעבד התמלילים המובנה שלנו במערכת מודל, והכוונה היא למעבד תמלילים זה אשר מצוי וזמין גם לסטודנטים וגם למרצים בכל מקום, בקבוצות הדיון, וויקי, פעילות בלוגים. שימו לב, אני עומד להציג מספר אפשרויות. אפשרות ראשונה, אני מחק את התוכן שכרגע מצוי, סימנתי את כל התוכן ומחקתי אותו. אפשרות ראשונה היא להעתיק תוכן מתוך אתר אינטרנט חיצוני. אני בוחר להעתיק מהוויקיפדיה. סימנתי תוכן כלשהו, קופי. מי שיש לו דפדפן פיירפוקס שואל אש, קיימות אפשרויות נוספות של קופי. הקופי הרגיל, ההעתקה הרגילה, מעתיקה את התמונות, הטקסט, העיצוב, הכל הכל הכל. קיימת אפשרות יותר פשוטה שלפעמים עוזרת לנו, היא העתקה רק של הטקסט, ללא העיצוב וללא התמונות. מי שיש לו שוב דפדפן פיירפוקס מוזמן להשתמש באפשרות זאת בעזרת תוסף שקוראים לו Advanced Right Click. טוב, אני בוחר קופי, חוזר לקורס, כפתור ימני, פייסט, הדבקה. שימו לב, תוכן הועתק די בהצלחה מאתר הוויקיפדיה. זו אפשרות ראשונה, אני מוחק את התוכן. אפשרות שנייה היא להעתיק תוכן מתוך המסמכים הפרטיים שלי באתר גוגל דוקס, גוגל מסמכים. אני נמצא בתוך איזשהו טקסט עברי, אנגלי, קצת מעוצב, כולל תמונות, הסברים. זה מסמך שהעליתי אותו, מסמך עיבוד תמלילים, שבעבר היה במעבד התמלילים אופן אופיס. אני מניח שאפשר גם בקלות להעלות מתוך מעבד התמלילים וורד של אופיס, של מייקרוסופט אופיס. כאשר המסמך נמצא בתוך מעבד התמלילים שלי, גוגל דוקס, מעבד התמלילים המקוון, ניתן לסמן את כולו. עריכה, סימון של הכל, וקופי. אני חוזר בחזרה למודל. קונטרול V, פייסט. כן? במקלדת, צירוף המקשים, קונטרול ו-V. הדבקה, פייסט. ידביק לי את כל התוכן בתוך האורך. זוהי אפשרות שנייה להעתיק מתוך גוגל מסמכים. אפשרות שלישית, שוב אני מוחק את הכל, אפשרות שלישית היא בעזרת מעבד תמלילים. אני כרגע משתמש במעבד התמלילים רייטר של חבילת עיבוד התמלילים אופיס. אפשר להשתמש כמובן במעבד התמלילים מייקרוסופט אופיס, בוורד. אני מסמן את כל התוכן, קונטרול A, שזה למעשה Select All, בחירה של כל התוכן, וקופי, העתקה. אני חוזר לקורס, מערכת מודל, פייסט, הדבקה. שימו לב, גם במקרה הזה התוכן עם התמונה הכל הופיע. כאשר מעתיקים ממעבד התמלילים וורד של מייקרוסופט, לפעמים קצת לפני תחילת הטקסט מופיעים לנו
אני אדגים כל מיני קשקושים כאלו בוא נראה רגע לא לזה התכוונתי כל מיני קשקושים כאלו זו תופעה בעייתית שנוצרת כאשר מעתיקים מתוך מסמך עיבוד תמלילים שנכתב בתוכנת מייקרוסופט אופיס אחת השיטות לנקות את כל התוכן היא על ידי הקלקה על הסמל הזה בחירת הסמל הזה ניקוי העיצוב, אלה הם למעשה סימני עיצוב שבטעות מופיעים וההקלקה על נקה HTML המיוצר על ידי וורד בדרך כלל מצליחה להסיר את כל הקידוד באנגלית המיותר אפשרות נוספת להימנע ממצב כזה היא על ידי שימוש בפנקס הרשומות, הפנקסון, הנוטפד של מערכת ההפעלה Windows. שימו לב, יש לי פה תוכנה די דומה, אני מדביק את ה... מעתיק שוב ממעבד התמלילים ומדביק את התוכן בתוך נוטפד. זו תוכנה שמנטרלת, מסירה את כל התוכן המעוצב וכעת אני יכול להדביק אותו, פייסט, בתוך מעבד התמלילים המובנה של מערכת מודל. שימו לב, כל העיצוב הוסר וגם התמונה שהייתה במסמך המקורי נעלמה. יש כעת לעצב מחדש תוכן עניינים. לקבוע כותרות. אלו הם למעשה השיטות והדרכים להעתיק תוכן מתוכנות חיצוניות של עיבוד תמלילים אל תוך מעבד התמלילים המובנה של מערכת מודל. בברכה ובהצלחה לכולם.